זוכרים את אותה חברה מפורסמת שאמרתי לכם שאנחנו עושים שם איזשהו שיפור של מערך השיווק והמחירות? זה מערך שיושבים בו הרבה מאוד נציגים באותו חלל, ויש להם מדיניות שנציג שהתחיל לטפל בליד הוא זה שימשיך לקבל את העמלה. פייר. איפה מתחילה הבעיה? כשמתקשר מישהו ואומר שלום, דיברתי עם תומר, אומרים לו, תומר כרגע בשיחה, אני אשלח לו את הפרטים שלך והוא יחזור אליך. אבל מה לעשות שהם בעידן המודרני, הבן אדם נכנס לפגישה, נכנסת לו שיחה ואחר כך תהיה בעיה להשיג אותו. אז הפתרון שלהם הוא לצעוק, תומר, אתה פנוי! ואז כמובן מפרים לכל המוקד, תומר מפרים לו בשיחה שהוא נמצא, הוא צועק, רגע, אחר כך, לא עכשיו, וזה בטח לא צורה להתנהל. אז הנה הטיפ שלי אליכם. תתקינו תוכנה למסרים מיידיים, כמו מסנג'ר, כמו וואטסאפ, כמו סקייפ, לא משנה מהי. העיקר שתוכלו לתקשר בין הנציגים במערכת פנימית ולזהות האם הוא פנוי או לא. תומר, יש פה מישהו עבורך, מתי אתה מתפנה? תוך כדי השיחה יכול לכתוב 1-2 דקות, לא עכשיו, אני אחזור אליו, ובשנייה אחת אתה יודע בדיוק מה לעשות. כי במחירות ובשיווק המהירות מאוד חשובה ובטח היעילות, וככה תספיקו לעשות יותר שיחות ויותר מחירות. מקווה שאהבתם את הטיפ, חפשו באפליקציה שלנו ייעוץ עסקים שני יהודים. את הקטגוריה של מחירות, מעל 300 טיפים מחכים לכם שם. יאללה ביי.